הסרטון שלי. אז לפני שמתחילים, תרשמו לי בתגובות לאיזו כיתה אתם עולים. אז היום אני מתחילה את הספיישל חזרה עם דין. והולכים לעלות סרטונים ממש ממש מיוחדים ומגניבים שממש עבדתי עליהם קשה, ואני ממש מקווה שאתם תאהבו אותם ותעריכו אותם. והאמת שבא לי לעשות איזשהו האשטג מגניב שאפשר לעשות לספיישל הזה, אז אם יש לכם רעיונות, תרשמו לי למטה בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, אני ממש אשמח ללייקים שלכם ושתירשמו לערוץ. מי שלא יודע, אני הולכת לעשות הגרלה פסיכית מטורפת לכבוד ה-30,000 רשומים כשנגיע. אז ממש ממליצה לכם להירשם ולהזמין את החברים שלכם להירשם גם, כי בהגרלה הזאת הולכים להיות גם דברים ששווים ממש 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 לחזרה ללימודים. אז אני ממש ממליצה לכם להירשם למטה. אז בסרטון של היום, הסרטון הראשון של הספיישל חזרה ללימודים, אני הולכת להראות לכם את הסוגים של הבנות הרעות בבית ספר. אז אם אתם לא מתאים את עצמכם באחת מהדברים האלה, אז תעשו לי לייק, אני ממש מקווה שאף אחד מכם לא הולך למצוא את עצמו מתוך הבנות האלה. אז בלי יותר מדי חפירות מיותרות, בואו נתחיל בסרטון. מאיפה הביאה את זה? מהמאה ה-15? אני יודעת. אז איך הרגשה שהשנים שלך יגר שוקים? מה את מינה למת מכוערת? אז המגילה הזאת חושבת שהיא יכולה להתעלם מאיתנו? אנחנו יודעות שאת מאוהבת בשייר. ג'סיקה, אני רוצה שאני אביא לך איזשהו טופס לחתום עליו. ג'סיקה, אני מדברת אליי? אוקיי. היי, קים, מה שלומך? את מדברת אליי? ברור שאני מדברת אלייך, מוטה. את יכולה לעשות לי שיעורי בית? כן, בכיף. תודה, ידעתי שאני יכולה לסמוך עלייך. אני יודעת שאני כבר ממשל. פעם באה שאתה אומרים שאל, זה לא יהיה רק תקשיב. אז זהו, אני אוהבת אתכם המון ונפגש בסרטון הבא. ביי!